מוריי ורבותיי, קודם כל... מה? הרב רוצה להגיד שוטו. מוריי ורבותיי, אני קודם כל רוצה למחות על היחס המחפיר. באתי, אז היה מי שאמר לי שאני חדש פה. אני מתנצל ואני באמת... שבוע שעבר הייתי בלוויה של יהודי. אולי הרב, אתה מחדש כל פעם חידושים, לא בגלל. בשבוע שעבר הייתי בלוויה של יהודי חשוב שאני רוצה להקדיש את השיעור גם לעילוי נשמתו, רבי קליין, שהיה 50 שנה מנכ"ל של ישיבת כרם ביבנה. אגב, יהודי שעבד שם עד גיל הפרישה, כשהגיע לגיל הפרישה המשיך לעבוד 20 שנה בלי לקבל שכר. באמת לא רואים דברים. בלי פיתוח שכר מה? כן, ולא זו בלבד. אמר לי אחד הרמי, מה אתה מדבר? המזכירות אמרו, אם הוא היה שולח בול, מכתב פרטי, הוא היה משלם את הבול. באמת. טוב, מוריי ורבותיי, אני רוצה אולי לעסוק בדבר היום ש... אולי אני גם נציג המגזר, ואני רוצה ללמוד ביחד איתכם בעיקר שתי תשובות, שניתנו בשאלה שקשורה ליחס למוגבלויות, ואחרי זה לראות עוד כמה פרטים. אבל אני קודם כל רוצה לחלוק עמכם איזושהי תחושה. תחושה, ותסכימו או לא. תראו, החלטתי יום אחד, או נתבקשתי יותר נכון, לתת איזשהו תודה על היחס לבעלי מוגבלויות בהלכה. יש כל מיני סוגים של שאלות. וגיליתי תשובות עם המון המון רגישות, אני אוכל להראות לכם עם שניים מגדולי הפוסקים ותשובותיהם. אבל אני מוכרח להודות שכשאתה הולך אחורה, אתה הולך לגמרא, אני מוכרח להודות שתחושתי לא הייתה כל כך טובה. אתם יודעים, בוא נתחיל, אני כיוון שאנחנו עוסקים יותר בשוטים, אני פחות יעסוק, אבל תראו, אתן לכם דוגמה במקום מספר 7. תנו רבנן, אין אסומה יוצא במקלו. שימו לב, אסומה שיש לו מין מקל, אני לא יודע מה זה, המקל נחייה ממש או מקל הליכה, אסור לו לצאת איתו מרשות לרשות ביום טוב. ביום טוב. למה? אומר רש"י, אין אסומה יוצא במקלו דעה ודרך חול ואיקה זילותא דיום טוב. אני מוכרח לומר שאני מניח... מה? מה זה שונה משקפיים? משקפיים זה לא דרך חול. אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? איך אומרים פוליטיקאים? זאת לא השאלה. מה אני מתכוון? אני אגיד לכם, לא, אני אגיד לכם באמת, ואני אומר את זה בכנות. זה בתוך העניין, זה לא אסומה, זה המקל. המקל, ודאי. לא, אבל מקל, ללכת עם מקל. אז שימו לב, אז מה כתוב פה? שימו לב, מה כתוב פה? כתוב פה שככה, יש לי סומה, זה לא איסור דאורייתא, ויש אין איסור טלטול, אלא מה? זה זילות עד יום טוב. האם מישהו היום על דעתנו היה מעלה לבוא ולומר שסומה לא יצא עם מקלו כי זו זילות עד יום טוב? זאת אומרת, ונניח אפילו יש בצד אחד זילות עד יום טוב, משום שזה תקנת חכמים, בצד השני אין את מצוקתו של הסומה. הבן אדם שמתקשה בהליכה והולך עם מקל. או, אז בוא נראה, סתם בן אדם שמתקשה בהליכה. אגב, דווקא בדיוק שאל אותי דווקא מישהו שנסע לאימו בדרום אמריקה והולך עם קביים ואין שם עירוב. איך הולך? אז באמת כתוב בהלכה, אגב בסק השמירת שבת, שמותר מי שלא יכול ללכת בלי קביים, מותר לו לצאת גם לרשות הרבים. אבל מי שיכול ללכת בלי קביים, אסור. דווקא אותו אחד ששאל אותי, אחד שיכול ללכת, הוא רק קצת מתקשה.
תראו, אז קודם כל אני מוכן לומר הסתייגות אחת, והיא הרשב"א. תסתכלו במקור 9, תראו, זה לא הרשב"א, זה עוד כמה ראשונים אומרים, אין הסומה יוצא במקלו ולא חולה, אבל קטע שאינו, זאת אומרת, סליחה, ותמה דסומה לשפי שאפשר לו בלא מקל, אפילו ביום טוב אסור, אבל קטע שאינו יכול ללך אלא בסמיכות, מותר אפילו בשבת ואין צריך לומר ביום טוב. זאת אומרת, העיוור יכול ללכת בלי מקל. מישהו יכול להוליך אותו, יכול ללכת, אז ממנה בזה אסרו. טוב, ואם הוא עכשיו לא יכול ללכת עם מקל, מה נעשה? הרב, כן. לידיע את העובדה, חותני היה בגיל מבוגר, ויש לו אח, היה לו אח שגם כן היה מבוגר. הוא הלך עם מקל, אז הוא אח, האח שלו שאל את הרב, מי יכול ללכת עם מקל? שואל איך זה הולך בבית, הוא הולך עם מקל, אז מי הולך בחוב גם כן. כשהוא בא לשאול את חותני, חותני אמר, הוא שואל אותו, מה אתה בא בבית? אני אשאל על הכיסא, אני אשאל על השולחן, אז מי אתה יכול ללכת עם מקל בחוץ גם כן? בקיצור, אז טוב, אז תראו, אני יכול להביא עוד דוגמאות שאפילו תסתכלו מצד שני, תסתכלו במקור מספר 7, אז יש דיון, שואלת הגמרא, והשלח לרבי יעקב בר אילי, זקן אחד היה בשכונתנו והיה יוצא בגלודקי שלו. אומר רש"י מה זה גלות ככיסא שנותן זרוע על כתף חברו, חברו על כתפו, וזה בכיסאו יושב על זרועותם. למתחזי דרך חול ופרסיה. זאת אומרת, לקחת מישהו על הכיסא, כן? אז מה כתוב? אז זה, באו ושאלו את רבי, אמר, אם רבים צריכים לו, מותר. כן? אז זאת אומרת, אם רבים צריכים לו, אין? אז אומר רש"י לבית המדרש לדרשה. זאת אומרת שבמקרים מסוימים כן התירו טלטול. אם זה לצורך דרשה, כן. אבל לצורך סומה שלא יכול ללכת, זה לא התירו. ועוד כל מיני דוגמאות, ואני רוצה לחלוק עמכם איזושהי השערה, למה בעצם אנחנו נראה, אגב, תשובות הלכתיות שונות לחלוטין. אני רוצה לטעון את הטענה הבאה. אני רוצה לטעון שבעלי מוגבלויות לפני 2,000 שנה היו באמת בעלי מוגבלויות. מה זאת אומרת? מי שהיה בעל מוגבלויות, אתה יכול לראות, אני הבאתי פה עוד כל מיני, איך הם היו, מי שהיה קטוע או קטוע שתי רגליים בכלל, הוא לא היה הולך, הוא היה הולך כאילו. אתה לא צריך ללכת רחוק, תלך ותראה ציורים ממלחמת העולם הראשונה, תראה אנשים פצועים, הם אומללים, הם לא יכולים. זאת אומרת, התחושה הייתה שאדם שיש לו מוגבלות, מה לעשות? זה המצב, אבל הוא מוגבל. הוא לא יכול ללכת ברחוב. מה אתם חושבים, שאדם עם מקל פה, הכוונה היא, הוא הלך לבד ברחוב? אבל הרחוב זה לא כמו היום איזשהו מקום סלול. זה מקום עם סימנים על בוץ וזה, אני לא רואה שאתה יכול לרדת 2 מטר. זאת אומרת, אני מרגיש, אפשר להסכים, אפשר לא להסכים, שהשינוי, גם הטכנולוגי וגם התודעתי, ביחס לבעלי מוגבלויות, עכשיו משתקף גם ביחס של בעלי הלכה. זאת אומרת, כי פעם, מה אני צריך למצוא לו את תארי? הוא יושב בבית, למה קרה, הוא כן יכול ללכת. הוא יכול ללכת מקסימום 2 מטר. מה, אתה חושב שהוא מסתובב ברחוב? זה כמו היום. אתם יודעים, אני הייתי פעם עם הילדים שלי במקום של חובה, אני מציע לכם לקחת את ה... כמעט הייתי אומר הנכדים. כן, אני לא יודע, יש מישהו שפספס. הוא מדבר על נינים. מה, נינים? פשוט מקום שנקרא דיאלוג בחשיכה, חולון. אגב, זה מקום שאנחנו חייבים להיות בו. זה משהו, חבל על הזמן, אתה נכנס לאיזשהו קומפלקס שיש לך חושך טוטלי, אתה מקל מקל נחייה, עיוור מנחה את הסיור, ואגב, באמצע הוא מוכר באיזה קיוסק שם בחושך גמור, ואתה רואה שהוא יודע כל דבר, ופתאום בסוף אתה יודע בהפתעה, אתה יוצא לאור, ואז אתה רואה פתאום מי היה איתך. אני זוכר שאיתנו היה איזה יהודי, הוא עיוור, אשתו עיוורת, ואתה שואל, איך גידלתם ילדים? מה הבעיה? הוא לא מבין, מה הבעיה? במישוש. אין את הילדים, איך לא תבוא באמבטיה? מה, הוא אומר, אתה יכול לבשל? בטח אני יכול לבשל, מה הבעיה?
אתה לא מבין איך. אני יכול להגיד לכם יותר מזה, אני עשיתי לפעמים באופני ידיים בגני יהושע, יש שם איזה אחד אתיופי, שדווקא איזה מכר שלי בא והכיר לי אותו, אומר, תן לו יד, אני אתן לו יד, אומר לי, מי זה? למה? הוא מכיר אנשים לפי לחיצת יד. אתה נותן לו יד, הוא יודע מי אתה. עכשיו אותי הוא לא הכיר. מי זה? זה לחיצת יד לא מוכרת. והיום באמת בעלי מוגבלויות מסתדרים בצורה בלתי רגילה. זאת אומרת, והיום, ואנחנו עוד מעט נראה את זה בתשובה של רבי משה פיינשטיין. היום, זאת אומרת, התחושה שאתה מקביל מישהו בגלל סיבות הלכתיות, היא, הפוסקים אומרים, אנחנו לא יכולים לסבול את זה. לעומת מצב שפעם היה, למה ככה, הוא כן מסתובב, מסכנים, יושבים בבית. חרש של פעם היה... בוודאי, הנה חרש של פעם, אמנם זה חרש אילם, אבל גם היום יש חרש אילם. נו, אז מה, אני שמעתי ברדיו, היה השבוע עם אחד שהוא פועל למען בעלי מוגבלויות, אז הוא, לא, הוא עיוור וקצת חרש, כן, אבל לא אילם. אבל היום בוודאי שיכולת הרבה יותר, ולכן אני חושב, שכל הצורך והיכולת לפעול למען בעלי מוגבלויות הוא היה אחר, אז אני אומר, כשבא שומה, בן גם לא יכול לצאת, אז לא משתמשים באיזה סיבות, חתיר עוד עבור להתיר לו איזה, כי מה, זה לא כזה, זה לא הפסד מרובה. לעומת זאת היום, שאתה מבין שברגע שאתה תקביל מישהו, זה לקחת לו את, לקחת לו את החיים. כך אני מרגיש שכשאני, למשל תרף תראו תשובת של רבי משה פיינשטיין, מעניין אחר, את הצורך היום ואת הרגישות באמת ללכת לקראת אנשים בעלי מוגבלויות. אז הנה השאלה. אתה חייב להבין את הגמרא. מה? האיסור של לימוד להבין את הגמרא. כן. אז הם ידעו, ברד, עיוור הלך עם מכיר. כן, אבל... אתה מבין, למה מי שזה עובדי לחוב? רק מה עובדי לחוב? תראה, למה זה עובדי לחוב? לא, אבל למה זה עובדין דחול? אני לא יודע, אני שאלתי שאלה אחת. בשבת אולי... לא, פה זה עובדין דחול, למה זה עובדין? אני לא יודע. מה שבחול כולם הלכו עם מקלות? לא יודע, יכול להיות שביום חול הלכו יותר עם מקלות, יכול להיות ש... לא, אני אגיד לכם ככה, למה זה עובדין דחול? יכול להיות שביום חול, גם אנשים אחרים סתם הלכו עם מקל בשביל הזה, ומה? הלכו עם מקלות, ואז בשבת, זה עובדין דרכון. אבל ידעו שמדובר פה על עיוור, שזה חלק מהגוף. יפה, זאת השאלה שאני אותי מציקה, איך באים, עובדין דרכון, עומד מצד אחד עובדין דרכון, מצד שני כאבו של השומן. אז מה אפשר בגמרא? אז הפשט בגמרא אני חושב שאז לבוא ולהתיר לסומה, זה לא היה משנה את חייו בצורה כזאת בלתי רגילה. אבל מכיר שזה יותר חשוב אפילו היה מהקל שלו. לא, אז הוא לא יצא, הוא לא יצא מהבית, אז במקום 2 מטר, במקום לצאת 2 מטר, הוא נשאר בבית. ככה אני הקטן מבין. הרי באמת קשה, זאת אומרת, היום אני חושב שאם היה פוסק והוא אומר, תשמע, יש עובדין דחול, שזה לא איזה, תגיד, איסור... לא, ולהגדיר את זה, זילות עד יום טוב, היום היית אומר, מה זה הדרבה? כבוד היום טוב, שאני נותן לו ללכת לעיוור. טוב, בואו, יש אתכם, כן. ים בשמן, ישנו אזור, אני יודע, כן, ראיתי, כן. הגענו בכלל לבעלי מוגבלויות. שימו לב, השאלה שנשאל רבי משה פיינשטיין במקום מספר 1 היא לגבי כלב נחייה. עיוור, ואתם יודעים, היום פעם, מדי פעם, אגב, בדיוק עכשיו יש איזה קמפיין, נראה לי, בנושא הזה, אבל כל פעם עולים על זה, פעם שמישהו לא רצה לעלות למונית שלו, כלב נחייה, וקיבל על זה, פעם מסעדה וכל מיני דברים. האם מותר לכאן זה בית כנסת? הנה, אומר רבי משה פיינשטיין ככה, הנה בדבר הסומה, אשר למדו לכלב להוליכו. עכשיו תראו, אתם כבר יכולים לקרוא בשאלה את ההבנה. הוא מוכרח הכלב להיות תמיד אצלו. חלק מהגוף שלו. הכלב מוכרח להיות תמיד אצלו. אם יכול להיכנס... הוא צריך את הכלב, לא הכלב אותו. אם יכול להיכנס לבית הכנסת, להתפלל בציבור ולשמוע קדיש וקדושה וקריאת התורה וקריאת המגילה וכדומה, אף שהכלב מוכרח להיכנס עמו, או שיש בזה ביזיון להכניס בעל חיים לבית הכנסת, שהוא מקדש מעט. זאת השאלה. עכשיו שימו לב, בא רבי משה פיינשטיין וקודם כל מוצא איזה ירושלמי. ובירושלמי כתוב ככה, אני לא יודע בדיוק לתרגם לכם, והנה היית בירושלמי, פרק בני ההיר, רב אימי, מפקיד לספריה, אם היית ברנש גביכון, מלכלך באורה איתה. מלכלך באורה איתה, אתם שומעים, תלמיד חכם.
ומלוכלך באורייתא. אלה גביכון, תהובים מקבלים לי ולחמרי ולמנויי. זאת אומרת, מותר להכניס לבית הכנסת אותו ואת מלוון ואת החמור שלו. אתם יודעים שפעם היה מי שאמר... אבל זה לא בגלל חמור שזה נגיד. שימו לב. בקיצר, אגב, אתם יודעים שפעם היה איזה יהודי אחד שהגיע עם החמור. הוא לא יודע איפה לקשור אותו, שאל איפה לקשור אותו. תלך לרב, הוא כל דבר קושר לפרשת השבוע. וקיצר, אז הנה, אומר, אני מדלג לשורה המסומנת בקו, ואם כן חזינה דהכנסת חמור לבית הכנסת, אינו קלות ראש וביזיון יותר מאכילה ושתייה ושינה. אם היה יותר מזה, לא היה ניתר לתלמיד חכם, דעת הוא תלמיד חכם, אינו מוזר על מורה דמקדש. אז הנה אומר, משה, אני רואה, שאפשר להיכנס, אפילו להכניס את חמורו, כן, שהתלמיד חכם הזה, סימן שזה לא יותר גרוע מאשר לאכול, לשתות וכדומה. ממילא אני רואה שזה לא כזה ביזיון גדול לבית הכנסת. ולכן אני מדלג לפסקה הבאה. כיוון שבהכנסת חמור חזינן דלא גרע מאכילה ושתייה ושינה, יש להתיר בבית כנסת שלנו שעל תנאי נשויות, איזה אני אומר ככה בריצה, למרות שהשאלה אם הוא יתיר גם ארץ ישראל או דווקא בחוץ לארץ, ששם בתי כנסת כתוב על תנאי נשויות. אם הוא בשעת הדחק לפסק המשנה אמורה בביאור הלכה, עכשיו בוודאי שכלב לא גרע מחמור. למרות שלפעמים עוברת לי מישהו פה על יד הבית שלי עם כלב, הוא נראה לי גרע מחמור. עכשיו שימו לב, למשפטים הבאים, שאותם סימנתי בכוונה בקו. ואין לנו שעת הדחק גדול מזה, שאם לא נתירנו יתבטל כל ימיו מתפילה בציבור וקריאת התורה וקריאת המגילה בציבור. וגם יש ימים שעוגמת נפש גדולה מאוד, כגון בימים נוראים, חי גבנה, שרבים נוספים, שלכן ראייה גדולה שיש להתיר לסומה שהכלב יש להתיר לסומה שהכלב שמוליכו צריך להיות אצלו תמיד, להיכנס לבית הכנסת, להתפלל לשמוע קריאת התורה וכדומה, אך טוב שישב סמוך לפתח שלא לבלבל את הציבור, לא חייב לשבת במזרח. אבל התירוץ הזה היה צריך להיות אותו גם בחכמים, במקל. מה? התירוץ הזה שהתפלל את זה, לא, שמה וזה מינו לישור אחר, שמה לא דיברו על... לא, התירוץ להכיר. לא, אבל פה זה עניין אחר, פה זה עניין כנסת בית הכנסת, שמה זה... עובדים בכל, זה שני... לא קשור, רב השם. זה לא קשור. זה לא קשור. זה תפילה בציבור של ביאל, הוא לא מדבר פה. לא, אבל פה זה משהו אחר לגמרי. פה זה תפילה, שם לא דיבר על תפילה. שם דיבר סתם ללכת. לא התיר. בבית המדרש שיהיו בעלי חיים במזבח, ובזים רזים באיזה... זה בא מזבח. אין לו אם מביאים ראה מאפשר לי, אי אפשר. שימו לב. אז תראו, קודם כל אתם רואים פה את הגישה, זאת אומרת, תראו את ההגדרה קודם כל, אין לנו שעת הדחק גדול מזה. קודם כל אתה רואה, אתה רואה את הגישה, את ההסתכלות, זאת אומרת, לא יעלה על הדעת, רמי שכאילו, לא יעלה על הדעת שאנחנו לא ניתן לאדם עיוור להיכנס... עכשיו אני רוצה להגיד בסוגריים עוד דבר, אין לי ספק אגב, שרמי שידע היה מספיק נבון כדי לדעת שיש עוד פטנט. מה הפטנט? יבוא בן אדם ויקח אותו. מה הבעיה? יבוא מישהו ויקח אותו. אין? אגב, בסוגריים אני אומר לכם שההנחיות דהיום בכותל המערבי, הנחיות של הרב רבינוביץ', רב הכותל במקומות הקדושים, לא להכניס כלבים, כלבי נחייה, אלא שמי שבא עיוור יפקיד את הכלב, יקבל אחד מהסדרנים שילווה אותו. אחרי שהוא מתפלמס גם עם התשובה הזאת של רמישי פיינשטיין, אחד אפשרות, יכול לקחת, אני לא קראתי את תשובתו של הרב רבינוביץ' בעיון, אני גם יכול לקבל שיכול להיות שיש הבדל בין בית כנסת שהוא מקום יותר מצומצם, מקום שאנשים רגילים, שזה בניין פחות או יותר קבוע. מה? מסודר, מסוגר, לבין כלב שיסתובב שם, אני יודע, יבוא פתאום שלושה כלבים. חרדים לא רגילים בכלב. זהו, וגם חרדים.
או, וגם אני רק לומר לכם פעם, שמעתי מקובי אריאלי שאמר הגדרה, חרדי זה אחד שאין לו כלב. אני לא יודע אם זה הפוך, חרדי אין לו כלב, חרדי. כן, זהו, אז לא היה. בקיצור, אולי גם יחס מסתיים כזה, אבל רב הכותל לא מתיר. מכיר את התשובה של משה, התפלמס איתה, אבל לא מכיר. עכשיו תראו, ממשיך רב משה ואומר עוד נימוק, וגם יש להסתפק. הוא אומר, תראה, אני מביא הוכחה מחמור בבית הכנסת, ואומר, וגם יש להסתפק. ואולי בכלל לקשור ביזיון וקלוש ראש בכניסת בהמה. אלא כשהכניסה היא שלא לצורך תפילה, אלא לצורך התאכסנות כעובדה די ירושלמי. מה ירושלמי יש מקום לדון? כיוון שהחמור, למה הוא נכנס? כיוון שבא בעל הבית שלו והוא עוצר שם, הוא אכסנה היא שם. אבל כשהכניסה היא לצורך תפילה של בעליו, אפשר אין זה דבר ביזיון וקלות ראש כלל. לא, במקרה כזה, אולי בכלל זה לא ביזיון בכלל. זו תשובתו של רבי משה פיינשטיין. על התשובה הזאת, אני רוצה להביא בפניכם שלא תשובות חלקת יעקב. זה יהודי שחי בשוויץ, בריינש או משהו כזה, שכל מזה אני כל פעם שוכח את שמו. לא, הוא לא מהיושבים ראשונה במלכות. זאת אומרת, הוא לא במעמדו, אני בא לתת ציונים, הוא לא במעמדו של משה פיינשטיין, שנחשב מגדולי הדור ומגדולי המשיבים, אבל יהודי ו... אני מביא את התשובה הזאת בשביל להראות איך אפשר להגיע למסקנה אחרת לגמרי, ואיך אנחנו נכנסים אולי קצת למעבדה של הפוסק, שעונה תשובה לשאלות, ונראה שלפעמים יש כל מיני שיקולים, והשאלה היא מהו שיקול שאתה לוקח אותו כשיקול מהותי יותר. אז תראו במקום מספר 2, אחרי שהוא מביא את רבי משה פיינשטיין, הוא כותב, ולפי עניות דעתי הוראה זאת תמוע לרבים. ביטור מעניין, תמו על הרבים, כנראה לא לבד, אלא יש עוד כאלה שלבנות, שימו לב, מגדול על יסוד רעוע כזה. אתם רוצים לבנות מגדול על יסוד רעוע כזה? אומר, אני לא מסכים. ולמה? תראו, הייתי אומר שאת התשובה שלו הוא מחלק לשני חלקים. באחד הוא מתפלמס עם היסוד, תראו, כמעט הייתי אומר, שכל פוסק כמעט לא יכול להתעלם משני רבדים. הרובד הפורמלי, ההלכתי, ובמוזר מסוים המת ההלכתי. המת ההלכתי בא ואומר, מהם השיקולים שאני מפעיל כדי לתרגם את זה, כדי להקל, כדי להחמיר, יש כל מיני שיקולים. אז קודם כל הוא מתפלמס עם ההלכה, עם ההוכחה שמהירושלמי. הוא אומר ככה, א', הירושלמי מאירי בבית המדרש, או בית הכנסת שהיה לומדים שם. כלשון רבי ימי מפקד לספרה. זאת אומרת, קודם כל אומר, צריך לחלק בין בית כנסת לבית מדרש. זה לא אותו הדבר. קדושתם שונה. מה? מפקד לספרה, כנראה המקום שבאו כדי ללמוד, לספרה, ללמוד. לא יודע, זה שון הירושלמי, אני לא יודע, תרגם ב... אז לכן אומר, למה קוראים בתי מדרשות בי רבנה, לפי שביתם הוא לכל דבר? למה התירו לחכמים כל מיני דבר? כי בית המדרש זה ביתם. כן, כן. לעומת זאת, אבל בית הכנסת לא. אז קודם כל הטיעון הראשון שלו הוא לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. דבר שני, ועוד, הירושלמי מאירי לעניין להתאכסן. על מה מדובר בירושלמי להיכנס עם החמור? להתאכסן, כי לשון הרמב"ן ענה, כלומר, כיוון שהוא אכסנאי ואין לו מקום, מותר בתלמיד חכם. אז המשמעות היא, אומר, שלא בזמן התפילה, אבל בזמן שהציבור מתפללים, ודאי אסור, מפני שמבלבל הכוונה שלא מתפללים. אומר, מה אתה מביא הוכחה? אגב, יכול להיות שמישהו אומר הוכחה הפורה. אם היא תהיו לצורת אכסנות, אבל פה זה כדי שיתפלל. אבל הוא מסתכל על זה הפוך. והוא מה? תשמע, אני רוצה להגיד לכם מניסיוני כמה שנות הוראה. אם נכנסת ציפור פה ומסתובבת, מה קרה לשיעור? הלך השיעור. ואם תיכנס דבורה כזאת קטנה, מה יקרה לשיעור? הלך השיעור. ואם אני שומע צעקה בבית שלי, מהצד השני של הבית, אבא! מה זה אומר? ג'וק!
אז זאת אומרת, אז כל דבר יכול להסיט את צורת. אז אתה באמת אומר, בא לך חלקת יעקב, אתה חושב שאפשר להתפלל כשנמצא הכלב בתוך בית הכנסת? אבל משה פיין שלא אומר, שישב סמוך לפתח שלא יתבלבל. אז הוא אומר, בסדר, אבל בכל זאת עדיין, עדיין. זה שלא הגיע לקבל נחייה. יקבל נחייה, שקטים לחלוטין, יכול להיות, אגב, אני מסכים שבהחלט יכול להיות שהפוסק לא ראה מימיו כלב נחייה. בהחלט יכול. זה יכול להיות. זה מזכיר לי. טוב, אז כל פעם יומי השם מתבלבל, הוא אומר כמו שאין נכון להתפלל נגד בגדים המצוירים מפני שמבלבל הכוונה. אגב, זה היום בעיה, אתם יודעים, כל הישיבות, מכינות וזה, חולצה כזאת, זה כזאת, כל הוורטים, כתוב לא להתפלל נגד בגדים המצוירים כי זה מבלבל הכוונה. אין לך בלבול כוונה יותר מזה כשרואים באמצע בית הכנסת או בית המדרש חמור או כלב עומד שם, אבל המציאות אין להתבקר. זה גרה הרבה יותר מגדים מצוירים, אז לבוא להתפלל שיש שם כלב, ואין לך קלות ראש, אין יותר מזה באמצע התפילה. עכשיו תראו עוד איזה קושייה, ומי יערב לנו שהחמור לא יתיר גללים באמצע התפילה? שמע, אתה יודע איזה סצנה יכולה להיות באמצע התפילה? וכן, הירושלמים מה יראה להתאכסן שלא בזמן התפילה, אבל בזמן התפילה ודאי אסור, אם משום בלבול התפילה, ואם משום שלא יתיר גללים. יש גם הוכחה מהעברה מביאים, שהוא לכם קודם על חבור, ואני אמר לך, קודם משום. טוב, ג' הוא אומר. ועוד לפי אני יודעתי, עכשיו הוא בכלל רוצה לשמוט את הקרקע מעל ההוכחה. לפי אני יודעתי, אין הדבר ברור אם כוונת הירושלמי שכתב לחמרי שמשמעותו חמור, אשר כוונתו לאדם הנוהג את החמור שנקרא חמר. אגב, ראיה. מה? אז מה הראייה מדף היומי של היום? התחלנו פרק הסוחר את האומנים, הסוחר את החמר או את הקדר. כן, אגב, תוספות מביא שם שיש שתי גרסאות, מה זה קדר? אם קדר ריש ריש, זה משום שיש לו קרונות. אם זה קדר, משום קדרות, כי מי שהיה לו קדרות היה בדרך כלל סוחב אותם על גבי קרונות. כן, אבל יש חמר. אז מלא אולי חמרי פה, זה לא, אני יודע, זה איזה פיליפיני, אני יודע, אחרת מה החידוש להכניס את חמרי? אולי זה, זה אופייל או משהו, אבל הוא אומר, בכלל לא ברור, זאת אומרת, אתה רמי שפיינשטיין, מצאת איזה יושלמי, בכלל לא ברור שמדובר שם על חמור, אין? והאמת היא, אני, טוב, תראו, אגב, אני מוכרח להודות, ואני לא יודע אם תסכים אותי עם המשפטים הבאים שאני אומר, באיזשהו מקום, אם אנחנו דנים בפורמליסטיקה של ההלכה, בפורמליסטיקה של ההוכחות, אני לא בטוח שהקושיות כנגד רבי משה פיינשטיין לא קשות. זאת אומרת, רבי משה מצא איזה ירושלמי, כאילו עט עליו כמוצא שלל רב, אבל יש מקום לפקפק באמת בקושיות כאלו או אחרות שהובאו פה. זה. אבל עכשיו תראו איך הוויכוח הופך עכשיו לא לראיות, אלא והוא בעצמו אומר, ועוד וזה העיקר אצלי. אתם רואים, אומר אותו חלקת יעקב, אבל אני אגיד לכם את השיקול, וזה השיקול המרכזי שלי. במקומות הללו, שהפקרות כך מצויה, ויהדות כך נתרופפה, ורבים הם האנשים השחצים, ההולכים עם כלביהם בראש כל חוצות. טוב, אתם ברעננה לא מכירים דבר כזה. כן, אבל יש מקומות שהולכים עם כלבים. כן? אז מי אלה מה? הולכים עם כלבים. אם כן, אז הוא אומר ככה, שימו לב, בישלמה כשאחד יראה חמור בבית הכנסת שהוא שם לאיזו סיבה, לעיקר חשש למגדר מילטה, שגם הוא יכניס לשם חמור, אבל כשיראה שם כלב, ודאי יש מרית עין שיכולים לחשוב, זה הכלב של ראש הקהל, יכול להיות סבא שמלווה אותו לבית הכנסת. נו, זאת אומרת, הוא אומר, יש פה מדרון חלקלק, אתה תתיר לזה, מחר גם הוא יגיד, קשה לי ללכת, כן, וירצה איזה כלב, ואני יודע. אגב, תראו, אין, ואולי אני רואה משפט, והוא אומר ככה, בעוונותינו הרבים, שיהדות כך נתרופפה,
ובפרט במקומות הללו, אם יובטח פתח כמרת שסדקית, יובטח הפתח כפתחו של עולם, וייתכן שימצא כבר איזה רבי להתיר זאת, ויתלה עצמו באילן גדול, ובר כבר אותם הפרושים, לצורך גדול, להכניס קרב את הכנסת, והוא בתור רבי כבר יכריע מה זה נקרא צורך גדול. וחז וחלילה, יוכל לצמוח מזה, הנה, או תראו נרצו חילול השם גדול. אם הוא אותו רבי, לא צריך חילושה. הוא צריך את רבי שפיינשטיין. אז ממילא הוא אומר שיהיה חילול השם גדול, שהנוצרים אוסרים להכניס כלב לבית תפלתם, ולהבדיל לבית הכנסת מותר. אגב, אינני יודע מה הדין, מה הדין בכנסיות, לא יודע מה הדין בכנסיות. אגב, מעניין אותי, למשל, לכנסת, מותר להיכנס עם כלב לחייה? שוב, יש מה הרבה כאלה. מה? אבל לא נחייה. לא, אני אומר, אם לא יצויר, מה? מחר אם יהיה חבר כנסת עיוור, מה? לא ייתנו לו להיכנס עם כלב נחייה? יתנו לו. הוא עדה שאירו. מה? עכשיו אני כשו בגלל. אין לי דבור, השאלה היא לעיוור. היום לפי חוק, עיוור יכול להיכנס עם כלב נחייה לכל מקום. אני יודע. בקיצור, אז תראו, אז קודם כל, אני אגיד שני דברים. שני דברים אני אומר. מה? מכלב סתם, ופה מדובר על כלב ממש לנחייה. פה נחייה. לא, כשהוא מדבר פה, הוא מדבר על זה שיגדלו סתם כלבים או כאלה. לא, אז כל אחד יבוא, אני גם צריך כלב שמוליך אותי, אני יודע. תראו, אין ספק, אין ספק. לא נכנס, לא יודע. תראו, אני אגיד דבר אחד, אין ספק שכשאתה משווה בשתי התשובות, אתה רואה שאצלו, אם רב משה פיינשטיין אמר, אצלי השיקול המרכזי אומר, לא יעלה על הדעת, שסומה לא נתן לו לבוא לבית הכנסת, אמר, זה שעת הדחק שאין גדול מזה. אז ככה פתח המשה את התשובה. אתה רואה פה שיש דגש על העניין הדתי, שוב, אני לא מזלזל, אני רב, אני לא מזלזל בעניין הדתי, כן? אבל אתה רואה שפה הוא אומר, ובמובן מסוים גם גוזר גזירה. זאת אומרת, גם עכשיו נניח לו יצויר שמותר כלב לעיוור רגיל, אז מחר יבוא זה, מחר יבוא זה, וזה יוריד את כבוד בית הכנסת. אגב, יש מי שיטען כלפי זה בדיוק הפוך. יגיד, זה שבית כנסת פותח את שעריו לאדם עיוור, זה אדרבה. זה כבודו של בית הכנסת. זה רגישותה של הקהילה, זה רגישותו. אתה רואה, השאלה באיזה זווית מסתכלים. אגב, ואז הוא גם מתפלמס עם אותה טענה שאמר רבי משה פיינשטיין, אז הוא לא יתפלל אף פעם. אז תראו, הוא יאמר משהו שאם חצי עוד אפשר להזדהות עם החצי השני, אתם תראו את ההבדל. תראו, עוד זין אומר ככה, ולאידך גיסא, מה שכתב בעקרות משה, שאם לא נתירנו ייבטל כל ימיו בתפילה בציבור קריאת התורה, קראת המגילה. אומר, אני לא מסכים עם זה, למה? קשה להאמין שלא יהיה לו איזו עיצה שמישהו יוליכנו לבית הכנסת, ועל כל פנים לעיתים מיוחדות. מה הבעיה? ייקח מישהו, יזכור מישהו, יביא מישהו, יתנדב מישהו, ויקח אותו. אגב, שימו לב, בזה הוא לא מסיים. פה, עוד אני יכול להבין, בסדר, אתה יכול ללכת, אבל... ואם באמת כן שאין לו שום מצאה אחרת, הרי הוא בכלל לא נס, הוא רחמנה פטרי. הוא לא צריך לבוא. אז הוא לא צריך לבוא. תראו, פה זה אני באמת רגע נעצר וממש קשה לי. אז כאילו אתה אומר מישהו, אגב, זה כמו הרבה פעמים, אתה צריך להבין, תראו, הרבה פעמים אתה צריך להגיד פסק, ואתה, אם אתה רב נורמלי, או יש לך קצת רגישות, אתה צריך להגיד עוד משפט. כן? למשל, הרבה פעמים, אין, הרבה פעמים יש ביום כיפור יולדת, מעוברת, ועל פי הלוכה אתה צריך להגיד לה, תשמעי, אל תבואי לבית הכנסת, תשכבי במיטה עם המזגן, ואל תזוזי. אבל תראי, מה פסיק, עכשיו, רב שאומר רק את זה, עכשיו הוא אמר פסק נכון, אבל רב שלא מבין את הקושי הפסיכולוגי של האישה הזאת, אז לדעמי הוא לא ראוי לתפקידו. זאת אומרת, הוא צריך להבין, אז הוא תשמעי, זה לא קרה, אבל זה ככה, עכשיו ההלכה. בשלמיזנו יש עוד תמונות עם קיטל, בערב יום כיפור, הולך לכמה זקנים בשכונה, יש תמונה כזאת, בספר, שהוא הולך לשכנע אותם שהם צריכים לאכול ולא לצום. אתם יודעים איזה קושי נפשי זה, הרבה פעמים לאדם, שאומר, אני באושוויץ לא אכלתי. אני באושוויץ לא אכלתי, עכשיו אתה רוצה שאני אוכל? אז אתה אומר, אם אתה לא מבין את הקושי, אז מה אתה אומר, מה אתה אומר לעיוור הזה? מה הבעיה בכלל? אתה פטור? אמר, אבל זאת הבעיה. זאת הבעיה. אם כל החברים שלי הולכים, ואני לא יכול, אז יש בעיה. אבל מה הוא אומר? לא, אין בזה שום בעיה, אתה פטור. אז מה הבעיה?
זה כמו שאחד יגיד לי, תשמע, אין לי כסף לתת צדקה, כי אין לי גרוש על הנשמה. יגידו, מצוין, אתה פטור. במקום להבין. אגב, זה כמו רב חיים, תראו, מה זה רב חיים? שבא לשאול אותו מישהו, אם הוא יוצא ידי חובת ארבע כוסות בחלב, אז מה הוא עשה? נתן לו בוכתה של כסף. אמר לו, אשתו, בעלי היקר, אתה לא יודע כמה עולה יין, תראה כמה נתת לו. הוא אומר, לא, אם הוא שואל עם חלב, סימן שאין לו בשר. זה רב חיים. זה הרגישות האנושית. ולכן, אני שוב, לא בא לחרוץ חלילה ולומר, אני אומר, כלפי הפויסיק השני, אבל אני אומר, אתה רואה איך מישהו מרגיש את הרגישות האנושית, אבל אתה פתור. תראו, לא רוצה להגיד כבר, לא, אני מוכרח לומר שאני דיברתי פעם את השיעור והייתה שם איזה משיהיה, כי אתה אומר, אני לא יכולה לראות כלב בתוך בית הכנסת. שלא יכול להיות, כאלף פתאום את הכנסת. אבל תראו, אני אתן לכם דוגמה, כן? בואו תסתכלו דוגמה של פסיקה, כשאני מדבר על פסיקת עם הרגישות האנושית, אני חושב שמי שאין שני לו בזה, זה רב שלמה זלמן לא ירמח. זה צהל. רב שלמה זלמן, שבאמת, אני מוכרח להודות, אני זוכר את היום ששמעתי שרב שלמה זלמן נפטר, בכיתי, ממש בכיתי. באמת שזה איש שהפסיקה שלו תמיד כל כך חכמה, כל כך מאוזנת, כל כך אנושית. ואני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות. אחת, תסתכלו במקור מספר 3. אגב, אני מבקש שתרשמו שיעורי בית. השיעורי בית הם כימל כמה. מי שעדיין לא קרא את אחד משני הספרים הבאים, תורה המשמחת ואורו של עולם, שכתב הרב יוסף אליהו, על רב שלמה זלמן אוירבך, לא יגיד לא יבוא לפה שיעור הבא, זה מוגזם, זה לא יפה, אבל באמת מומלץ, ואני אגיד לכם גם למה. בדרך כלל ספרי גדולים מספרים סיפורים גדולים. זה מספר איך אדם גדול מתנהג בדברים הקטנים. זה פשוט, אתה קורא את זה ואתה מגיע להתרגשות עד מאוד. באמת, אתה רואה איזה איש מיוחד היה רב שלמה זלמן הזה, מייתן לנו תמורתו. מה? מונדלת. או, אשריך. אשריך ישראל. אשריך. נכון, נכון, נכון. אבל אגיד לך מה החידוש. רב אריה לוי נתפס כאיש החסד. וכשלמה זלמן הוא איש הלכה. וכשאתה רואה איך הלכה וחסד משתלבים ביחד. אבל הם לא חברים. ודאי, כן. אז זה, כן. אגב, רב אריה לוי שהיה חותנו של הרב אליושי. הרב אליושי הוא מאוד אחר. טוב. שימו לב, שימו לב במספר 3, ופה זה מין פסקים שלא משוט, אלא פסקים מספרי סיפורים, אבל זה שני ספרים שעברו הגרות של כל תלמידיו ובניו, שזה לא בבמייס. מספר רב אלי תושב ירושלים, יש לנו ילדה שהיא כבדת שמיעה. ואז השאלה, האם אפשר ללכת עם מכשיר שמיעה בשבת? ברוך השם בצורה קלה יחסית. ערכתי בירור הלכתי, מותר להשתמש בשבת במכשיר שמיעה. באחד הבירורים הראשונים ניגשתי רב שלמה זלמן, והוא הסביר לי את צידי השאלה. שיש אומרים שעיקר הבעיה היא למי שמדבר עם כבד השמיעה, כי קולו מפעיל את הממברנות שבתוך המכשיר. זאת אומרת, הבעיה היא לא למי שלובש את המכשיר, אלא למי שמדבר על המכשיר. אבל הוא אומר, למעשה, דנו לעכב ולהחמיר. להתיר, סליחה. אבל למעשה, התירו. למה? עכשיו תראו, משום שהמכשיר מסייע לרכוש את השפה. כשהילדה שומעת, היא בעצם לומדת לדבר. השמיעה היא הבסיס לקשר שלה עם העולם, לעיצוב האישיות. ואלה נוגעים גם לפיקוח נפש. למשל, כשהיא תחצה את הכביש ולא תראה מכונית מתקרבת, היא גם לא תשמע את נעמת הרכב ולא תקריא את העזרה שיזיעו לה. זאת אומרת, זה קרוב לפיקוח נפש, לכן אומר צלתי. משיקולים אלה, הרב איתה את הפסק ליתר. אבל תראו, ממשיך השואל ואומר, אבל כיוון ששמעתי על יהודים מבוגרים שמחמירים ולא משתמשים במכשיר לשבת, יש כאלה שמחמירים, שאלתי, מכל זאת יש מקום להחמיר? אמר לי הרב מיד, כן, צריך להחמיר שהילדה תשמע. אתם מבינים? זאת אומרת, צריך להחמיר, אבל צריך לדעת במה להחמיר. איזה כיוון? כן, אתם יודעים שעל הבריסקרס דווקא אומרים שהם היו מחמירים גדולים, אבל בפיקוח נפש בשבת היו מתירים, שאלו את הרב מבריסק, איך אתה מקל ביום כיפור, וזה, ביום כיפור, איך אתה מקל
וזה, הוא אומר, אני מחמיר בפיקוח נפש. אגב, מורי ורבי, הגאון הרב נבנצא שליטה, יש לו כל מיני קולות שאני לא יכול לראות ככה, כל מיני קולות שהוא מקל מאוד מאוד בגלל דיני פיקוח נפש ביום כיפור. יש מעוברת, יכולה לשתות לשיעורים, לא רק כל מיני איזה. כן? ושוב, אז אתה רואה, תראו, תיאור אחר, במקום מספר 4, כן? אז הוא אומר ככה, שהוא, שוב, הרב ליכטנשטיין מספר שהוא פגש את רב שלמה זלמן, היה אצלו. פעם אחת הייתי אצלו. אגב, אני מוכרח לספר לכם, לי גם יצא כמה פעמים להיות אצלו. אני יותר מזכר, אני אספר לכם כמה חוויות, אבל לא עכשיו. פעם אחת הייתי אצלו, כן? ושאלתי אותו בקשר לעניין מכשירי שמיעה בשבת. הוא התיר. אבל תוך כדי כך סיפר לי ואמר, אתה יודע? אני לא מאמין. אחד כתב לי מכתב ארצות הברית, הוא אמר שהרב קוטלר ז"ל היה נזהר לא לדבר בשבת עם אדם שיש לו מכשיר שמיעה. ככה הרב ליכטנשטיין מספר שבשלב זה הוא אמר. והוא אמר לי שהוא לא מאמין לדבר הזה. אמר לי, תאר לעצמך, לא מספיק שעל אז נענש משמיים שהוא חרש. תתאר לעצמך, אתה פוגש אותו ברחוב, וכך הוא מתחיל ממש לנגן לשחק. אתה פוגש אותו ברחוב, אז במקום לומר לו שלום, אתה אומר, זה היה אצלו מופרך מעיקר, לא שייך בכלל כדבר הזה. זאת אומרת, השיקול הזה, שאירו מישהו נענש משמיים, אני צריך הפוסק ללכת לקרותו, אז פה אני אחמיר ואגיד, לא. זה לא שייך. זאת אומרת, השאלה היא מהם מערך השיקולים שאתה לוקח בתור מערך השיקולים. ואגב, הזכרתי רב שלמה זלמן, אז אני מוכרח לספר לכם. פעם אחת הייתה לי זכות, והייתי הנהג של רב שלמה זלמן אוירבך. מתי? זה היה בתקופה שלמדתי במרכז, והיה יהודי, יש יהודי שקוראו לו רב צבי גולדפישר, שכל פעם שאני יודע, כשאני פוגש אותו, אני שואל אותו בני כמה תאומים שלו, ואז אני יודע מתי זה היה. היה בערך לפני 25, 6 שנים, כן? ונולדו לו שני תאומים, דוד ויונתן. והוא היה מאוד בקשר עם שלמה זלמן, ושלמה זלמן היה סדק של אחד מהם. אז הוא ביקש ממני לנסוע לישיבת כל תורה, כן? ולהביא את רב שלמה, שמחתי מאוד, ודאי. כן? אז קודם כל תדעו שרב שלמה זלמן בא למרכז הרב. היום יש גדולים שפוחדים, כי הם אומרים חמירה סכנת מאיסורה, כן? כן? לא, אני שמעתי על יהודי גדול שמאוד שאני מעריך אותו, שהזמינו אותו לתת שיעור לזכר שמונת הנרצחים. הוא אמר, לא, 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 כי יגידו שזה משהו, לא בא. כן? ושלמה זלמן בא. בקיצר, אז בדרך כמובן, שאלנו את שכרת הפסק הדור, שאלנו אותו הרבה שאלות, היו אותי עוד כמה חבר'ה, אז אחד שואל אותו, כבוד הרב, מה שכתוב במשנה באבות, עשה לך רב, זה ציווי או עצה טובה? זאת אומרת, זו חובה נורמטיבית, אדם חייב שיהיה לו רב, או זה המלצה, תשמע, טוב, שיהיה לך רב. תראו תשובה שאדם חכם. משתבר רב שלמה זלמן, שואל אותו, בן כמה אתה? לא הבנתי מה הקשר. אמר לו, בן 20. הוא שואל אותו, אתה נשוי? הוא אומר לו, לא. שואל אותו, תגיד לי, בן חי לחופה זה ציווי או עצה טובה? ככה שאל. עכשיו, אז מה התשובה? אני לא יודע עד היום. כן ציווי, יוצא הדבר. עכשיו תשמעו, היה שם גם הבן של הרב של אילת. ואז הוא שואל אותו, כבוד הרב, באילת צריך לנהוג יום טוב שני? זו שאלה, בגבולו למצרים, בגבולו לבבל. ואגב, בסוגרי סוגריים אני אומר, שרב שלמה זלמן פסק בכתובים שלא צריך, כי זה בשטח של מדינת ישראל. ומאוחר יותר כשהוציאו עוד פעם את מנחת שלמה, צנזרו את התשובה הזאת, כן? כיוון שחשבו שזו תשובה ציונית. מה זאת אומרת? בגלל שזה שם דגל מדינת ישראל, אז בגלל זה לא ינהגו יום טוב שני, צנזרו את זה. כתב על זה מאמר בזמנו, הרב פרופסור אלקנה, יורות, כן? הרב פרופסור נריה גוטל, נריה גוטל, כן? סקור סוגריים. אז הוא שואל אותו, אז הוא שואל את זה, אז כנראה לא רצה להיכנס, אומר לו, אני לא יודע. אומר לו, הרב, אבל זה אני שואל הלוך אלה מייסה. אומר לו, אני יודע שאתה שואל הלוך אלה מייסה. עשה לך רב. תראו במקום מספר 5, שוב, מה נכלל בתוך המרכיבים של הפסיקה?
מקום מספר 5. בבדיקה שערכה המועצה הדתית ירושלים, התברר שבאחת השכונות נמצא המקווה בתחתית ההידור מבחינה הלכתית. יש עם הזמן כל מיני תקלות, כל מיני זה, והמקווה לא מהודר. נזדמן והגיע העניין לפני רב שלום מזלמן, שאלו, האם לא כדאי להרוס את כל המקווה לבנותו עם כל ההידורים? זאת אומרת, כבר יותר טוב, זאת טלאי פה, טלאי שם, ולעשות אותו מחדש. להפתעתם ענה הרב שיש לעשות אך ורק את השינויים הנצרכים. ומדוע? כדי שלא יצא לעז על הראשונים. שלא יערה שמי שישתמש בעבר במקווה זה, יהא ליבו נוקפו, שם היה משהו לא כשר במקווה, ולכן הרסו אותו, וחלילה יש פגם בזרוע אחריו. מה? כנראה, שנשים, כן. עדיף לוותר על הידורים הלכתיים ולא לגרום לזולת ייסורי נפש. שלמי זלמן תרגן בזה את הצד האנושית, ראשיותם של הבעל, למונח שיש לו משקל הלכתי. זאת אומרת, אתה רואה איך שלמי זלמן לוקח את השיקול האנושי כחלק אינטגרלי מתוך הכרעת ההלכה. ולכן הוא הדין, כמו שרמי שדיבר, אין על כניסת כלב, הוא הדין כשמדובר על מכשיר שמיעה. ואגב, אני מוכן לספר לכם, בעקבות המכשיר שמיעה הזה, כך פעם פסקתי הלכה למעשה. הייתי פה ממש, והגיע לפה זוג שבדיוק באותו שבוע התחתנו. מסתבר שהבחורה יש לה מכשיר שמיעה, היא שכחה, כנראה מאוד התרגשות, להחליף את הבטריה. זה אומר שעכשיו במהלך השבת היא לא תשמע כלום. זה היה, היינו באמצע קבלת שבת, אחרי השקיעה. אחרי השקיעה. מה עושים? אז אמרתי, חשבתי רגע, אמרתי שאני מתיר. למה? כתוב שבין השמשות מותר, אין, מותר לעבור איסור דרבנן לצורך מצווה. עכשיו, קודם כל בטריה לפי, ראשון זלמן ודאי לפי רוב הפוסקים, כן? זה איסור דרבנן, זה לא איסור דאורייתא כמו החזון איש שאמר שזה בונה וסותר. אז זה דרבנן. דבר שני, חשבתי את זה לצורך מצווה. היא תשמע דברי תורה, למרות שהיא לא מתשובה ועושה. היא לא תריב עם החותנת החדשה שלה, לא יהיה לה עומת נפש. וזכרתי את הסיפור הזה. לא תשמע את התריב. זכרתי את הסיפור הזה של שלומי זלמן, שזה עשוי להגיע אפילו לפיקוח נפש. אז ודאי מקרה כזה איתרנו, לכן איתרתי לה. אתה לא לבעלה. עלית על זה. פה עשיתי טעות. שאיתרתי לה והייתי צריך להתיר לבעלה. היא כבר הדליקה נרות וקיבלה שבת. זה היה טעותי, אני מודה. הייתי צריך להתיר לה ולא לבעלה. לבעלה. לבעלה ולא לה. וזה ככה מרוב החשבנס, ככה התפלק לי. ואחרי זה אמרתי שהייתי צריך להתיר לו ולא להתיר לה. כי באמת הדליקה נרות זה כבר סיפור אחר. אבל הכר. תראו, יש לי שבת הרי שהיא רק אני, בוא עשה, עד שהייתי חוזר מרבין יומי, כבר התערבה עם השביעי. טוב, תראו, ונחתום אולי בעוד סיפור אחד, ששוב מראה את היכולת, תראו, הייתי אומר ככה, הפוסקים המשיבים בעצם צריכים לעשות שני דברים, בעיקר הפוסקים המשיבים, כי תפקידם הרבה פעמים לתרגם את ההלכה למציאות הקונקרטית. כדי להיות פוסק, אתה צריך לדעת רק שני דברים. לדעת את ההלכה ולדעת את המציאות. השאלה היא איך אתה מנתח את המציאות. תראו סיפור. מקום מספר 6. הרב ראם הכהן, ראש עיבת עותניאל, מספר. במלחמת שלג הייתי סגן מפקד פלוגת שריון. קיבלתי חופשה קצרה. אחת השאלות שהצגתי לו אז עסקה ברכב שהגיע אלינו בשבת עם בגדים להחלפה. לא ידע, מקום 6. לא ידענו אם מותר להשתמש בבגדים שהגיעו אלינו תוך כדי חילול שבת. זה מה שנקרא מעשה שבת. זאת אומרת, דבר שנעשה בחילול שבת, האם מותר להשתמש בו? הוא שמע, הוא ממש כעס עליי. דיבר בתקיפות גדולה שמימיי לא שמעתי אצלו. הוא החזיק את צווארון מעילו בידו ואמר בהתרגשות, חייל במלחמה, שהבגדים שלו מלוכלכים, אתה תישא בשבת ותביא לו בגדים נקיים. אחרת יהיו ללחם לא טוב. אני לא אדבר על מה יעשה, אתה בעצמך תישא, אבל מה שהוא רצה לומר, וזה אני אומר, זו גדלות של יהודי זקן משרי חסד, שמימיו לא היה יום אחד בצבא, ומסוגל להבין את הפסיכולוגיה של אחד עם, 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 עם בגדים מלוכלכים מגריז. זה שריונרים, זה שלנו, בלי בנות, אבל זה משלנו.
אז מה, אז זאת אומרת להבין שככה אתה נלחם פחות טוב, ומילא זה נכנס כתור שיקול ביתר שהוא אומר. אז הנה אתם רואים, פוסקים בעלי שיקול רחב. איפה? חשבתי עם רב שלמה זלמן והרב ראם. גם אני הייתי בשלג. הרב ראם היה גם שכן של הרב ראם. נכון, בוודאי. גם בחוב הקישקין. כן, כן. אבא שלו התפלם שם כסף. אתה סבא של הרב ראם? אוי.